היי, אני עמית ניב, מאמן תזונה והישגיות אישית. בבוקר, אחרי שאני מתעורר, אבל באמת מתעורר, אני מתחיל פעילות גופנית. לא תמיד יש לי זמן ללכת למכון או לפתוח את הבוקר בריצה. לכן, אני מחזיק ציוד פשוט וזול, שכל אחד יכול להחזיק בבית. גומיות, משקולות, חבל קפיצה וכדור בולסם. חשוב לאכול תמר או כל דבר קטן אחר שנותן אנרגיה לפני האימון. אז קדימה, בואו נתחיל. אני מתחיל את האימון בחימום, פעולה פשוטה שעוזרת להעלות את הדופק. בעזרת גומיות ניתן לבצע מגוון תרגילים לשריר הגוף, כגון ידיים, גב, רגליים, חזה ובטן. חשוב לסיים את האימון במתיחות, מה שמונע פציעות שרירים ומסייע להורדת מתחים והרפאיה של הגוף. אין כמו להתחיל את הבוקר באימון טוב.